בכרמל המערבי, ברחוב אגמון 3, פינת דרך הים 120, עומדים 4 בתים. כל בית 3 קומות, 6 דירות, ויש גם מועדון, דשא ועץ חרוב. 17 משפחות, 35 ילדים. הדשא קצת התייבש, החרוב הזדקן, המועדון סגור, והוואדי התמלא בבתים וכבישים. אבל זאת הילדות שלי. אלה החברים שלי, זאת המשפחה המורחבת שלי. קוראים לי זאב, אני בן 62, אני גר בקיבוץ. נולדתי בברזיל. בשנת 1964 עליתי יחד עם המשפחה באוניית תיאודור הרצל לישראל. שמי ברכה הרפז, הייתי חבר קיבוץ מרחביה, ונשלחתי מטעם התנועה לרכז את התנועה בסאו פאולו בברזיל, ואחר כך כמובן ליוויתי גם את הפלוגה הברזילאית בצעדיה בארץ. שמי נעמי רייך במקור, אני בת קיבוץ מרחביה, ואני הייתי אשת השליח. ברכה ונעמי הם ההורים של אורי הרפז מהפרברים. כשאורי והאח התאום שלו, זורי, היו בני 6, הם באו כשליחים מקיבוץ מרחביה לברזיל, כדי להדריך בקן השומר הצעיר ובמפ"ם. תוך כדי עבודה בקן של השומר הצעיר בסאו פאולו, נחשפנו לחבורה של סאו פאולו, עדיין לא של ריו ולא של פורטו אלגרה. נתקלנו באנשים מבוגרים, בעלי משפחות, בעלי עסקים, בעלי מקצועות, שמתכוונים ברצינות לעשות עלייה. היופי שלהם, אנשים יפים, אנשים שמחים, אנשים שהיה להם הוואי יוצא מן הכלל ביניהם. מי יזם את הרעיון של קומונה עירונית? הרעיון המרכזי היה כמובן של חרנש. חרנש עמד מאחורי כל הרעיון הזה של יצירת הפלוגה הזאת, החזון שלה והביצוע שלה. רק איש כמוהו יכול היה לקחת עשרות משפחות ולעשות להם רילוקיישן מברזיל לישראל. אברהם בלוך ואבא שלי, דוקטור קוליקובסקי, שכולם קראו לו קוקה, אני קראתי לו אבא, היו אנשים מרכזיים בקבוצה גם בברזיל וגם כאן על הכרמל. לפני 10 שנים נסעתי לפגוש אותם כדי להבין מה זאת בדיוק הקבוצה הזאת שקראה לעצמה פלוגת עלייה א' של מפ"ם מברזיל. הייתי קשור עם השמאל הברזילאית, חיפשתי פתרון לבעיה כיהודי. רעיון התגבש מן תערובת של האידיאולוגיה סוציאליסטית אז, יחד עם העובדה שהחברים קיבלו עליהם ציונות. על רקע זה בא איזה איש שאין ספק השפיע השפעה מכרעת לרוב חברינו, זה אהרון חרנש, והתחלנו להיפגש. היינו נפגשים בסוף שבוע או באמצע שבוע על כוס קפה, ולאט לאט הפכנו להיות גם פעילים בקהילה. ההתארגנות התחילה בסוף 58, כן? ההתארגנות בהתחלה הייתה פשוט מאוד להיפגש יחד עם השליח, שבהתחלה היה חיים, אחר כך חרנש. החלטנו שאנחנו לפני צעד רציני מאוד, אנחנו עושים היכרות עם הארץ. במשך 2, 3, 4 שנים אנחנו ארגנו הדבר החשוב ביותר להיכרות במדינת ישראל, הסמינריונים. Tanta saudade antiga, quanta recordação, o toque paciente de tua mão amiga, me ensinando os caminhos, corrigindo os defeitos, dando todos os jeitos para as notas brotarem do meu violão. Ah, como eu lembro ainda, cheio de gratidão.
אנחנו השגנו מתקן ספורטיבי ענקי. התעסקנו שם, אני חושב שכמה ימים. כן, כולל לינה וארוחות עם המשפחות. הם לקחו אפוטרופסות על ההכשרה של התנועה, שזה היה מחוץ לסן פאולו, מין חווה כזאת חקלאית. ז'קראי. שקראו לה ז'קראי. המפגשים האלה היו, נדמה לי שמשהו כמו פעם בחודש. היינו מתכנסים בסוף שבוע ליום שלם. ההורים היו בתוך איזשהו אולם, עושים איזשהם הרצאות, ומסבירים להם מה הולך להיות בעיקרון. ואנחנו הילדים בעצם היינו מופעלים על ידי מדריכים, שבעצם רכבנו על אופניים, על סוסים. אני זוכר את הסוסים. חרנש היה שם, השליח שלנו, ודיברו על איך עושים, מה עושים בעלייה, אם עושים כך או כך, והייתה הצבעה. האם עולים לקיבוץ? עולים לעיר, ועשו הצבעה, והחליטו לעשות עלייה עירונית. ובאוגוסט 60, שכרו אוטובוס, אני לא זוכרת בדיוק כמה זוגות היו, והאוטובוס בליווי כל הנהגת מפ"ם במדינת ישראל, בזמנו מאיר יערי, והיינו במרחביה, ועשו תררם שלם, עברו מדן עד אילת, ובחרו את המגרש בכרמל, איפה שהולכים לעלות. והתדיינו עם שיכון עובדים, איפה לבנות, משרד הקליטה, הקצה שטח בכרמל המערבי. קנינו את הבניינים, 4 בניינים, שהחלטנו להיות ביחד. הם הקימו קופה, וכל משפחה בקבוצה נתנה לקופה כמה שיכלה לתת, ומהכסף של הקופה שילמו על הבניינים, חילקו את הדירות, עד כמה שאני מבין, לפי גודל המשפחה. הקופה מימנה למעשה את הבנייה ואת החלוקה של הדירות בצורה סוציאליסטית. אחרי שתפסו אייכמן בארגנטינה, וגל של אנטישמיות ופגיעה במוסדות יהודים, בתי קברות, בתי ספר, התחילו בארגנטינה, ברזיל, אורוגוואי, איפה היו ככה ריכוזים גדולים של יהודים. התארגנו בתוך היישוב להגן על כל מוסדות היישוב, פעולות הגנה. אבל במה זה התבטא, ההגנה על היישוב? זה להגן שהם לא יפגעו בבתי ספר. אבל מה, נתנו לכם קני נשק? לא, זו היה הבעיה שלנו. היה לנו עלות ודברים כאלה. אני יודע שאני הייתי יושב בלילות בחברה קדישה, בלילה שתמיד היה פתוח, ומשם הייתי עושה את בטלפונים. בלה לא ידע מה אני עושה, היא חשבה שאני בתורנות. אתם יודעות, כשאנחנו עלינו, היה התחלת המהפכה בברזיל? כן, נכון. אתם ידעתם את זה כשהיינו שם? אני לא ידעתי. אני הבנתי את זה שנים אחרי זה, שהתקבלה ההחלטה בפלוגה, שאם המצב מחמיר, מעלים את הנשים והילדים במטוסים, והגברים יגיעו באונייה עם הציוד. זוכר עד היום שההורים שלי נפגשו עם מישהו מהמוסד והעבירו לו כסף, ותחת, יש מפית שהוא חתם, ואחרי זה בארץ קיבלו את זה. כשעלינו לארץ כבר היינו ממש מגובשים, אבל זה היה משהו כמו 2-3, שזה בהכשרה. בני כמה הייתם? הייתי בן 7, 6. ואתה זוכר? אני זוכר שלי אמרו שאני לא הולך לכיתה ב'. ברגע שאמרו לי, אתה לא עולה לכיתה ב', ושאלתי מה קרה, אנחנו עולים לישראל. התחלתי לקלוט כשההורים קנו ארגזים כאלו גדולים, התחילו לשים את הדברים בפנים, ומאז הבנתי שבאמת אנחנו עוזבים. אני זוכרת הרגע שהיינו ליד האונייה ונפרדנו, זה הרגע. והיה שם קשה, במיוחד לאמא שהשאירה שם המשפחה, אבל כשהיינו על האונייה פתאום הבנתי שזהו, שאני מתנתקת. ואבא השאיר שם 7 אחים, הוא היחידי שבא לארץ. אני זוכרת, המשפחה עושה לי ככה, שלום וזה. כנראה שקצת בכיתי, אבל... הייתה לנו עוזרת צמודה בבית בברזיל, וברגע שאימא שלי אמרה שהעוזרת לא עולה איתנו, אז קצת, רגע, ואיך נסתדר? בנושא העוזרת אני גם זוכר בבית, שזה גם כן היה איזשהו, היה על זה דין ודברים, שאני חושב שאפילו אבא שלי ניסה לבדוק איך הוא יכול להביא אותה איתנו.
מאוד מאוד כעסתי על ההורים, מאוד, עד כדי כך שלא דיברתי איתם. התעסקתי עם כל מיני מלאכים באונייה, עשיתי להם דווקא. עכשיו יש לי צמרמורת, כי אני נזכרת בכאב לב. הלב כאב לי. ואני לא הבנתי אז מה זה. אני נבלתי והתחלתי לנשום עמוק, ולחץ בלב, משהו כאילו נערה בת 17, כנראה ששם ירדה ההבנה שאני עוברת מדינה. הלב כבר ידע. היו מארגנטינה, היו מברזיל. אנחנו עלינו עם גם קבוצה מאוד גדולה של ארגנטינאים, וכל הזמן היינו רבים איתם באונייה. היינו בסכסוך, ארגנטינאים וברזילאים לא מסתדרים בשום... הם לא אהבו אותנו. גם אנחנו לא אוהבים אותם. אנחנו עד היום לא אוהבים אותם כל כך. היינו שרים, עשינו מקהלה ושרנו, והיינו מאוד שמחים, והם לא... כאב להם. אז הם התחילו להתערב. להפריע לנו. הבעיה שלי זה היה איך לעבור 17 יום עם 4 ילדים בתוך האונייה. כאשר כולם לא היו... כל כך מתונים. כן, הם סיבבו לי את הראש, והדבר שאני חלמתי זה להגיע ארצה עם 4. ויהושע היה נעלם כל הזמן. היה מופרע, קטן, היה שובב. אני זוכרת שבאונייה כולם כל הזמן חיפשנו את יהושע. פחדנו שכבר יקפוץ למים. כל הזמן תמיד היה מישהו שהיה צריך להיות עם העיניים על יהושע. מאוד מאוד אהבתי לרקוד. כל יום הלכתי ורקדתי לפני המלאכים ורב החובל, וכל פעם קיבלתי שוקולד הביתה. הייתי מגיעה לחדר והייתי שמה את זה בארון. וברבות הזמן סיפרו שם בחדר אוכל שיש איזו ילדה קטנה שרוקדת ממש יפה, וכל פעם היא באה רוקדת סמבה והיא מקבלת שוקולד, וכמובן אמא שלי אמרה, אוי זאת הבת שלי. ואז היא באמת שאלה אותי, מה את עושה עם כל השוקולדים? אמרתי לה, אני שמה בארון. באמת פתחו את הארון ונפלו חפיסות וחפיסות של שוקולדים. במסגרת ההפלגה היו נציגים של הסוכנות, אני חושב, במדינת ישראל, ושם קבעו לכל אחד את השם. השם שלי בפורטוגזית זה אנריקי, ישבנו מול הפקיד, ואז עשו תרגומים. אז מאנריקי אמרו שזה הרשלה, והרשלה הגיעו לצביקה. אני זוכרת שהקרמל הוא היה עם אורות, ואבא שלי עם האידיאלים שלו. זה כמו פנינים על ההר. כולנו הסתכלנו וראינו את חיפה וההר, והיה איזשהו הלם שם. הייתה תקופה שחיינו בקריית חיים, משהו כמו 3 חודשים, כי הבתים לא היו מוכנים בקרמל, ובעצם הגענו ממצב שאנחנו היינו חיים בתוך הבית בברזיל, לא הייתה לנו אינטראקציה עם השכנים ועם הילדים בסביבה. הייתה איזושהי שמחה כשהגענו לקריאה, אני לא יודע איך להסביר, אני בתור ילד, אני מדבר על עצמי, לא על ההורים, ששם בסן פאולו היינו כאילו כלואים בתוך הבית, היה אסור לנו לצאת, זה מסוכן, יש מכוניות, כבישים מסוכנים, ופתאום פה, כשהגענו לקריאת חיים, זה היה התפרצות של שמחה, יכול לצאת החוצה, לרוץ, היה כיף לא נורמלי. בקריאת חיים הייתה רק חול וחול, ואנחנו הרגשנו שהגענו לגן עדן. היינו בבתי סוכנות כאלה, בקריית חיים, ואני זוכרת את אסירי סוכנות שנתנו, כאלה גדולים, ואימא שלי מסתכלת על זה, והיא באה ממקום שהעוזרות שם, הוא לא ראתה סיר בחיים נראה לי, בטח לא בישול, אז פתאום מין סירים כאלה ומיטות ברזל, זה היה מאתגר. הייתה לנו וילה ענקית, נכנסו בווילה הזאת 4 מכוניות, החזקנו כלבים, וכל פעם שאח שלי רצה לברוח מאבא שלי, הוא היה נכנס לתוך המלונה של הכלב, שהיה כמו בית. אנחנו בעצם באנו ממדינה יחסית, אז בשנת 64 הייתה מתקדמת. היו לנו 20 תחנות טלוויזיה, היה אוטובוסים עם הכל פנאומטי. אנחנו הגענו לנמל, ומגיע האוטובוס, והדלת לא נסגרת. אם אתה לא סוגר אותה ביד, היא לא נסגרת. אתה מגיע הביתה, אין טלוויזיה. זה טראומה לילד בן 9. ברזילאים רגילים לבידה. ובשנת 63-62, כשהם דיברו על בידה בבית, הסתכלו עליהם,
מה נפל עלינו? מה זה בידה? מה זה הבורגנים האלה? מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? בידה. הייתה אופציה להכניס בידה לכל שירותים בדירות. רוב האנשים קיבלו, ורק אחר כך הסתבר להם שבעצם אולי היינו צריכים להכניס עוד שירותים, כיוון שהיה אמבטיה גדולה עם בידה, ואמבטיה קטנה רק עם השירותים, ומשפחות יותר גדולות אמרו, רגע, זה בידה, אוקיי, טוב לברזיל, אבל פה אנחנו צריכים 2 שירותים. אז חלק מהאנשים לקחו את הבידה, הוציאו אותה החוצה, הכניסו עוד שירותים. הגענו ארצה בשנה של מיתון רציני ביותר. דיברו על כך שהאחרון שיצא מבן גוריון יכבה את האור. שהיינו צריכים למכור החנות ושני בתים שהיה לנו, הדולר שם נפל. אז היה קצת בעיה עם הכסף שהבאנו לשנה אולי בשביל לחיות בלי עבודה. מעל הבית שלי הייתה דירה שלא נמכרה לאף אחד, והשתמשו בה בהתחלה לאנשים של הקבוצה, הם ניסו להקים ביזנס של ייצור בובות. ובסופו של דבר הם החליטו שזה לא עובד, ופירקו את העסק. ההורים של רמי ושלי, למשל, ניסו להיות עצמאים פה, ובעצם האבות הקימו איזושהי חברה, והאימהות הקימו איזושהי חברה, והמיתון בעצם טרף להם את כל הקלפים. בזכות זה שהם באו ביחד והיו ביחד ב4 בניינים, הם נשאלו בישראל. 3 משפחות שלא היה להם מקצוע, אם היו באים כל אחד כבודדים, היו חוזרים לברזיל ללא ספק. היינו גרים פה, והחנות שלו הייתה בהליכה של 10 דקות, ושם הוא היה צריך לנסוע עם 3 אוטובוסים. ההורים שלי, אבא שלי לפחות, היה סבל במילואות בתוך חדר קירור. שתבינו, בן אדם שהייתה לו חנות, ואפילו ניהל את החנות של סבא שלי, היו לו 3 עוזרות בבית, הפך להיות סבל. לנו ולדוד בלוך וארנסטו לא היו להם מקצוע. אז היה לנו מאוד קשה, ולא היה עבודה, והיה זמן המיתון, ונתנו עבודות של פועלים. כשאני ראיתי שהם מחוסרי עבודה בחיפה, אני באתי לקיבוץ שלי, שהייתי חבר מרחביה, ובאתי ואמרתי, מרחביה זה 40 דקות מחיפה, מהמקום שלהם, שעה. יש לנו בית חרושת, פלסים. אני מבקש שכמה חברים מהפלוגה יעבדו בבית החרושת, שיהיה להם פרנסה, שיהיה להם אוכל. קמו בקיבוץ ואמרו, אי אפשר, עבודה שכירה, מה פתאום ניקח אנשים? אמרתי, זאת עבודה שכירה, ובסוף הסכימו לקבל באמת 3 חברים, שעבדו אצלנו כמה שנים. לא היינו מפאיניקים? כן, זה היה... לא היה לנו פנקס אדום. הם חשבו שהקליטה שלהם תהיה יותר רחבה. זאת אומרת, מפ"ם זה מפלגה שהיא בארץ, היא מכירה את הארץ, כשצריך עבודה מפ"ם תעזור. על כל העולים שבאו למפ"ם. השיטה של מפ"ם... לא עושים פרוטקציה, מפ"ם לא עושים פרוטקציה. אין פרוטקציה. היו ועדות כמו בקיבוץ, היינו עושים תמיד מסיבות ביחד. התארגנו בצורת מוסדות, ועדות, ועדה אחת לחינוך, לחברה, לחגים, לכלכלה. היה מועדון משותף לכולם, זה היה קיבוץ בתוך העיר. אבל מה שחיפה על הקשיים האלה, זה באמת הביחד שלהם, החגיגות שלהם, ההתכנסויות שלהם, הקשרים בין המשפחות. יכלו לבכות אחד בכתף של השני ולדבר על הקשיים, היה כמו קיבוץ בתוך העיר. בבלוך היה ראשון שקיבל אוטו, הוא קנה אוטו, לא אוטו, הוא קנה ואן, בשביל שיהיה מקום לכולם. והוא ארגן שכל שבוע הוא לוקח משפחה אחד לסוק, לעשות קניות. היה פה קופה,
כולם היו לוקחים כמה שצריך, כל אחד היה מכניס כמה שהוא יכול. כל מוצאי יום כיפור, איך שיוצא הצום, כולם מתכנסים, המבוגרים כמובן, אצל בנימין בנשטיין ובנימין בנשטיין, להרמת כוסית ולברך אחד את השני בשנה טובה. כל החגים המשפחתיים, אנחנו עשינו זה ביחד. אירועים משפחתיים. כן, אירועים משפחתיים. חתונות, בר מצוות, והיינו עושים כמו בקיבוץ. ראשון למאי, והיינו גם משתתפים במצעד, אבל פה בסביבה היינו שם דגל אדום. וכשעלינו מכאן למרכז הכרמל עם דגל אדום, היו הרבה יקים אז, הם ממש נחרדו. מכיוון שמצד אחד היינו כל הזמן ביחד, ולפעמים זה לא כל כך טוב, מצד שני הרגשנו גם כמשפחה מאורחבת, שהרבה מאיתנו השאירו כל המשפחות בחו"ל. תמיד כשאני נוסע מגן שמואל לחיפה, כשאני רואה את כתף הכרמל בסוף של בנימינה ובעלייה לזיכרון, אני מתרגש מחדש. אני נוסע לפגוש שם את בני בלוך, אילנה ליכטי, צביקה אוניקסמן ובטי דיזיצר. חברי ילדות, חיינו ביחד את העשור הראשון בישראל, בקיבוץ העירוני, שנקרא אז השכונה הברזילאית, או הפלוגה, או מה שתקראו לזה. אנחנו הולכים לצלם באתר שבאמת גרנו שם עשור שלם, או קצת יותר חלקנו. התרגשות קלה. עוד פעם. מי שלא מתפחד, מי שלא יוצא. כאשר הגענו לפה, פיתחנו פה את כל 4 הבתים, יש פה מועדון שבו ניהלנו מלא אירועים. בשבילי, חוויה של רחם פה. אני כן חושבת, או זה מה שאני הרגשתי, זה כאילו היה ליהנות מהיתרון של חברת ילדים שהיא הייתה משהו מאוד משמעותי, אבל עדיין היה לנו את המשפחה הגרעינית. זאת אומרת, אני חושבת שהיינו באמת איזה יצור כלאיים. פה היה לנו גם מזה וגם מזה. עץ החרוב הזקן הזה, אני רואה שעדיין הוא ממש מלבלב ומניב פרי כמו פעם כשהגענו לכאן. הוא כבר היה פה, הוא היה ככה כבר גדול, והעץ הזה היה אחד ממתקני השעשועים שלנו. דווקא אחד הסיפורים העצובים שלי זה שהיה לי פה כלב שקראו לו דודו. דודו. הוא יום אחד נעלם וחיפשתי אותו פה, התחלתי לחפש אותו במעגלים פה מסביב לשכונה, עד שמצאתי אותו בתוך פח באחד הבתים, למעשה את הגבייה שלו, ומישהי אמרה שכנראה הרעילו אותו, ואני זוכר שהעץ הזה בעצם היה נחמה. עליתי על ענף גבוה, ישבתי על הענף הזה ובכיתי כמה זמן, ואחר כך גייסתי את הילדים, ועשינו תהלוכת קבורה, הלכנו לוואדי, לא היו בתים פה כל כך, הלכנו פה לוואדי, מאחורה עם הארגז שבעצם היה הארון קבורה שלו, וקברנו אותו שם. היו לנו ממש הפעלות, כאילו, ממש כמו, אני חושבת שזה כמו בקיבוץ, לעולם לא גרתי בקיבוץ, אבל היה לנו פעמיים בשבוע מפגשים ופעולות, ימי קבלות שבת עשינו ביחד במועדון, את כל החגים המהותיים עשינו ביחד. כשאני מגיעה למקום הזה אני פשוט ממש מתרגשת. בחודש הבא אני חוגגת
40 שנות נישואין, ואני התחתנתי פה בדשא. כשאני באה ואני רואה את המקום הזה, איך הוא נראה, אני רק מתמלאת געגועים לאבא שלי, שזה היה התחביב הכי אהוב עליו, לטפח פה את הגינה. ההורים שלנו בברזיל הם היו ספורטאים בדם. אבא שלי היה קופץ לגובה, אבא שלך? אבא שלי היה קופץ במוט, וג'וליו היה שוער מספר אחד בארץ. אנחנו תמיד ניסינו להכניס לו כדורים ברשת בונקר, אי אפשר היה להכניס כדורים. וקוליקובסקי היה מרופא והיה שחקן כדורעף, הוא בעצם זה שהיה עושה לנו אימונים אחרי הצהריים, היינו משחקים בחנייה, היינו מותחים רשת. ולימד אותנו לשחק כדורעף. בהתחלה כולנו התלהבנו, אני חושב שאני היחידי מכולם שהמשכתי עד נבחרת נוער וליגה לאומית של הפועל הר הכרמל. בימי שישי אתה זוכר בשעה 2, בדיוק שעה 2, כולם הולכים לבית ספר לשחק כדורגל, כדורסל, כל מה שאפשר כדי להביס את הגויים. הגויים הכוונה לישראלים. לחיים היה אוסף של תקליטים קלאסיים שפשוט לא יאמן. כל הדויטשה גרמופון וכל ה-EMI וכל הלייבלים הכי טובים, התזמורות הכי טובות, והוא היה בן אדם נדיב באופן מדהים. וכשהוא, כל אלבום שרציתי הוא אמר כך, לך הביתה תשמע. ואני בתור נער צעיר הייתי לוקח את הסימפוניות של מאלר או של בטהובן, שומע ומחזיר לו. בקיצור, ההורים מאוד מאוד דאגו... תרבותיים, להשאיר אותנו תרבותיים. אבא שלי היה משמע יצירות, מוזיקות קלאסית, כי זו הייתה האהבה הכי גדולה שלו. לא נראה לי, סליחה, שאתם חבר'ה הורמונליים מתבגרים, נורא התעניינתם במוזיקה קלאסית, הוא אומר לכם לעצום עיניים, הוא היה משמע לכם אופרות, סליחה, לא בטוח שיכולתם ליהנות מזה. אבא שלי היה מתמוגג, אומר לכם תעצמו עיניים, תדמיינו את הזמרת, אני הייתי רואה אתכם. עכשיו מה? זה היה חבר'ה בני נוער. אני הייתי נורא מתרגשת כדי לראות את כל הבנים החתיכים הגדולים שהיו באים אליי הביתה, אז אני הייתי כל הזמן מסתכלת, ויש לי הרגשה שגם אתם ככה, משהו מהנאה, לא הייתם לשמוע את המוזיקה הקלאסית, וזה עם כל כמה שזאת האהבה הכי גדולה של אבא שלי בחיים. הכריחו אותנו להגיע לשומר הצעיר, בגלל מפ"ם. מי הכריח? מי? גם אבא שלי, בגלל לחצים של אברהם בלוך. אתם צריכים ללכת לשומר הצעיר, אין לכם אופציה. כמובן שכל החברים שלי היו בצופים. אני הייתי צריך לקבל החלטה האם אני הולך עם כל הכיתה לצופים או לשומר הצעיר, כי פה כולם היו הולכים לשומר הצעיר לאוטובוס. בעצם כשהיינו באוטובוס, אז החברים שלנו מהשכונה היו זורקים עלינו אבנים לאוטובוס. רק כשהיינו בחולצה של השומר הצעיר, פה הייתה בעיה. הם חיפשו איפה הקן הכי קרוב, רק שתבינו, היינו הולכים את זה ברגל, היינו מקבלים את ה2 שקל בשביל לנסוע באוטובוס, אבל לא נסענו, כדי לחסוך את הכסף ולקנות צ'יפס בחזרה במרכז הכרמל. והיינו הולכים ברגל, אני אומר לכם משהו, היום אני חושב שזה משהו כמו 5-6 קילומטר לכל כיוון, והיינו עושים את זה בקיץ ובחורף. כמובן שאחרי תקופה לא ארוכה, אני מעריך לא יותר משנה, אנחנו הפסקנו עם הסיפור הזה של השומר הצעיר, התעניינו יותר בבנות, והיה לנו מועדון מתחת לבית, ולאט לאט התגבשה קבוצה, והרבה בנות, ובנות יפות, והיתרון שלנו, כשרצינו לדבר משהו על הבנות, היינו מדברים פורטוגזית על הבנות, והבנות ידעו שאנחנו מדברות עליהם, אבל לא היו מבינות כלום. שרה, רותי, רגינה ופנינה היו בנות 16 כשעלינו לארץ. הם לא למדו איתנו בחיפה, אלא היו עד סוף י"ב במוסד נעמן שבקיבוץ כפר מסריק. אם זה היה המקום של המקלחות, זה היה הבית שלנו. זה הבית הכי צמוד. כן, נו, זה זה. נכון. ואני זוכרת שאני הייתי בחדר האחרון לפני השירותים. תשמע, אנחנו הגענו לארץ במאי, למדנו עברית עד ספטמבר, היינו כבר רשומות לבית ספר חוגים בכרמל, ופתאום הכל השתנה ובאנו לפה. אני מתארת לעצמי שההורים חשבו ששומר הצעיר, קיבוץ, נמשיך להיות באווירה של מפ"ם. היה לי קשה, שפה, צורת הלימוד, 2 בנים, 2 בנות באותו חדר. אין פרטיות, אין שום דבר. התרחצתי, אבל להגיד שנהניתי מהמקלחות, אני חושבת שלא. כיתה 1 מתוך 2, אנחנו היינו בגפן.
שנים משמאל. היה אדר. היה פרוזדור, שירותים ימינה ושמאלה כיתה. נכון. ולכיתה היו באים מהחדר בלי לצחצח שיניים, עם השערות ככה, מתיישבים, חצי ישנים. במקרה הטוב. במקרה הטוב. צריכה להיקלט בקיבוץ, בחברה סגורה, בעיה. אני לא חושב שהייתה לנו שום בעיה. לפחות רגינה ואני בחדר ישר סילקנו את מי שלכלך שם. הרגע הראשוני, ההרגשה, זה בדידות נורא. אתה עם עצמך בעצם נלחם נגד כל העולם, אבל מכיוון והמרד נעורים, אני הוכחתי להורים שאני אעשה מה שאני רוצה, זאת הייתה בחירה שלי. לא יכולתי גם לחזור הביתה ולהגיד לא טוב לי, אני רוצה לחזור ולהפסיק. ואני זוכרת שהייתי מתקרבת לכביש בשביל לשמוע מכוניות. השקט הזה שיגע אותי. לקח שנים, היום כשאני נמצאת במקום מסואל, אני זקוקה לשקט. הייתה מטפלת, מיריאם קראו לה, וגם אמרה לי באיזשהו שלב, תוריד את העגילים, כי פה רק ערביות הולכות עם עגילים, ולא גרבי ניילון, מה צריך את הדברים האלה? אני אהבתי להתלבש, מאז ומתמיד הייתי גנדרנית, והיו לי שמלות וג'ינסים כמובן, והגענו לפה, לא ג'ינסים, מקסימום מכנס שחור לשבת. ואז באים אליי ואומרים, את צריכה להוריד עגלים? אמרתי, מה זאת אומרת? נולדתי עם זה, אף אחד לא יגיד לי להוריד. אני קיבלתי החלטה, היה לי זיכרון מעולה, לצערי כבר לא כל כך היום, ולמדתי את כל אבן שושן בעל פה. אבל הבעיה שבאבן שושן, מי שמכיר, יש מילים בארמית. אז הייתי משבצת במשפטים הארמית, אז לא כל כך הבינו מה התכוונתי להגיד. שאני חושב שהיו שנתיים נהדרות בשבילי. אני לא הרגשתי שזה כבזבוז זמן. בקטע חברתי, הקטע של בנים, הקטע של דברים האלה, הייתה לי חוויה מאוד טובה. את היום הראשון שהגענו, בעצם זה היום רעיון לקבלה פה למוסד, שזה נקרא מוסד חינוכי נאמן. מי שהיה צריך להיות המחנך שלנו זה היה יצחק דקל, והוא פגש אותנו, את ההורים. הוא לא היה מרוצה מזה שאנחנו באות, הוא באיזשהו קטע אמר, אני לא בטוח שנוכל לקבל אתכם, כי אני לא יודע מה הרמה שלכם, תוכלו לעמוד ברמה של הכיתה. חודש אחרי זה אנחנו כבר לימדנו את כולם, מה צריך לעשות ואיך לומדים. הזיכרון הראשון שיש לי, האמת, זה החוסר אונים. ואני היחידה שלא ידעתי עברית בכלל. זאת אומרת, אתם ידעתם, אתם נחשבתם שיודעות. אני לא ידעתי מילה, כלום. עכשיו, אני הייתי בברזיל תלמידה טובה, מקובלת, מלאת ביטחון. באתי לפה, אני כלום. אבל פשוט, כאילו, נמחקתי. אתה גם לא יכול לשתף את ההורים. ההורים בעצמם עברו משברים שהייתי חוזרת הביתה, הם היו עסוקים בכל הבעיות שלהם. המקום שהכי זכור לי במוסד זה תחנת האוטובוס על הכביש. כי כל יום שישי ברגע שנגמרים הלימודים, הייתי רץ על הכביש, לנסוע לבית של ההורים. הייתי מגיעה כבר לכרמל, לא היה כבר אוטובוס לרדת בדרך הים. הייתי יורדת ברגל, לאבא עוד בהתחלה לא היה רכב. ובמוצאי שבת, הכי מאוחר שיכולתי, הייתי יוצאת מהבית, שהתחבורה הציבורית הייתה חוזרת לעבוד, ורק אז הייתי חוזרת למוסד. כל כמה זמן הייתם מגיעים לחיפה? האמת היא שהם בעיקר באו אלינו, באו לבקר הרבה, ואני זוכרת את נחשון, שהוא בעלי היום, שהוא אומר שהם היו, זה היה סרט שלהם בשבת, הם היו יושבים, מחכים שכל ההורים יבואו, כולם מנשקים את כולם, משהו שהם לא הכירו בכלל בארץ, שזה היה משהו, ואז בשבילם זה היה בידור, וגם הוא למד בסוף לנשק את כולם. ברבות הימים חזרתי לברזיל אחרי 40 שנה, אני רוצה לגלות לכם שאנחנו התקדמנו שנות אור מהם, שם הם נעצרו, פשוט הכל נעצר. 18 שנה אחרי שעלינו לארץ, אני הייתי בשליחות בעיר רסיפה בצפון מזרח ברזיל, הייתי מורה בבית ספר שם, ועבדתי עם תנועת הנוער דרור הבונים. חזרתי די מזועזע מהמצב של הביטחון
ברחובות בברזיל, זה מזעזע. מכל מקום לכל מקום היינו צריכים לנסוע במוניות. פה ושם הסתובבנו ביום, אבל בלילה אין מה לדבר, אסור לי לצאת מהמלון לאירוע ולחזור במונית. אחרי 19 שנה שחזרתי לברזיל, ואני נסעתי בתפקיד, אחרי 3 שבועות, שבועיים, אני אמרתי לאברהם, בוא לחזור הביתה, אני לא יכולה יותר. ואני נולדתי בברזיל, גדלתי בברזיל, באתי בגיל 39 לכאן. אז אמרתי, בוא נחזור הביתה. צהריים 2, הן באות יפות, רגליים, ידיים, שדיים, עד כאב עיניים. קרנבל דיזנגוף, בשם שמיים תנו לי מים, מים. הן באות יפות, על פרישמן ועל הדקורדון הן פורצות כנפיים. אני עד הערב מטייל על השוליים, אני עד הערב כבר נופל מהרגליים. זה קרנבל העיניים, זה קרנבל שישי בצהריים, אבל אני אוהב לחגוג בשניים, אבל אני אוהב לחגוג בשניים. אני חושב שזו ציונות במיטבה. אנשים עם הרבה כסף שהיו בברזיל, חיו טוב, לא יחסר להם שום דבר. ולבוא ומתוך אידיאולוגיה של לחנך את הילדים בארץ ולחיות פה. היום אני אומרת תודה, כי מי שעובר את זה מחושה לכל החיים. הרגשתי כל חיי שאני בדיכוטומיה, ברגש דיכוטומי בין ברזיל ובין כאן. בעצם בין כאן זה ברזיל, השכונה הזאת ואיך שגדלנו, ובחוץ, שזה הישראליות. אני לקחתי קשה את הקטע של העלייה, ואני אומר את זה בריש גלי בפורום הזה, שאני את הזמן הזה, אני מדחיק אותו. אני שומע ככה לקראת שהאנשים מהדור השני השתלבו בחברה הישראלית, אבל לא רק השתלבו, אלא רובנו נמצאים בעמדות מאוד מובילות, בחירות. זאת אומרת שיש משהו משהו שחלחל לתוך האנשים. אני חושב שההורים שלנו עשו ניסוי בילדים, ניסוי די מסוכן. ניסוי ששום ועדת הלסינקי בבתי חולים לא הייתה מאשרת. לקחת ילדים ממקום יחסית מאוד טוב למקום לא ידוע. קודם כל הם הגשימו חלום. והוכיחו לי לפחות שחלומות מתגשמים. ואני עדיין מאמין בדרך הזאת של היחד, ואני אולי אחד הנאיבים באמת. מבחינה דרך להיות ולהגשים, להיות יהודי, רק במדינת ישראל. דבר אחד, אני לא עשיתי נכון, לא לימדתי את הילדים שלי פורטוגזית. אנחנו באים ממדינה שלא רוצים לשכוח אותה, מדינה מיוחדת במינה, מהרבה בחינות. כלומר, המוזיקה הברזילאית, הכדורגל הברזילאי, השמחה של הברזילאים. זה דברים מיוחדים שאין בהרבה מדינות בעולם, עם כל הבעיות שיש בברזיל עכשיו, בשנים האלה עם הלימוד בזה,
עדיין, כשמדבר עם אנשים, אתה רואה, זה אנשים נחמדים נורא, סימפטיים. É pau, é pedra, é o fim do caminho, é o resto de toco, é um pouco sozinho, é um caco de vidro, é a vida, é o sol, é a noite, é a morte, é o laço, é o anzol, é peroba do campo, é o nó da madeira, é o matita pereira, é madeira de vento, da ribanceira, é um mistério profundo, é o queira ou não queira, é o vento ventando, é o fim da ladeira, é a viga, é o vão, festa da comida, é a chuva chovendo, é conversa ribeira das águas de março, é o fim da canseira, é o pé, é o chão, é a mastradeira, passarinho na mão, pedra de atiradeira, é uma ave no céu, é uma ave no chão, é um regato, é uma fonte, é um pedaço de pão, é o fundo do poço, é o fim do caminho, no rosto desgosto, é um pouco sozinho, é um estrepe, é um prego, é uma ponta, é um ponto, é um pingo, pingando, é uma conta, é um conto, é um peixe, é um gesto, é uma prata brilhando, é a luz da manhã, é o tijolo chegando, é a lenha, é o dia, é o fim da picada, é a garrafa de cana, o estilhaço na estrada, é o projeto da casa, é o corpo na cama, é o carro enguiçado, é a lama, é um passo, é uma ponte, é um sapo, é uma rã, é um resto de mato, na luz da manhã, são as águas de março fechando o verão, é a promessa de vida no teu coração.